הנה אני ועידן. אבא, איך? טוב, עידן המשיך איתי עד סוף המסלול הארוך. נשאר לנו תחנה אחת. עכשיו התחנה הזאת צריך להחליף כל שני הצעות בחבר. And let's go. טוב, אני מתחיל לחשוב שזה טעות שלקחנו את המסלול הארוך. הגענו למכשול הזה. אין לי מושג איך עברתי את החרא הזה. ועכשיו תור עידן. יפה מאוד, אבא. הרדת את כל העץ. את יכולה לעשות. אמא, תעשי. אמא מתקיפה, אמא מחציצה. סטרייק! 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 ככה גם הגרמנים עשו פה בימה. Yo.